היו מציינים השבוע 813 שנה לפטירתו של הנשר הגדול, רבי משה בן מימון, הרמב״ם, הפילוסוף היהודי הגדול ביותר, וגם איש ההלכה הראשון, כי הוא כותב את ספר ההלכה המרכזי הראשון, עוד לפני רבי יוסף קארו, הוא כותב את היד החזקה, גם רופא, והוא כותב את היד החזקה, זה החיבור ההלכתי שלו, שהוא בעצם חיבור מהפכני הלכתי, אבל הדבר היותר חשוב, בזכותו של הרמב״ם, שאנחנו מגיעים בעצם הפילוסופיה שלו, שהיא כמובן גם מבוססת על נאו-פלטוניות וכולי, ועליו נאמר, ממשה עד משה, לא קם כמשה. ואתה יודע, רק השבוע, הנה דוגמה לאחת הפסיקות החשובות של הרמב״ם. השבוע היה את הסיפור על שני תלמידי ישיבה שנאנסו להגיד את השועדה בעיר דוד ובסילואן. זה מזכיר את האיגרת, כמובן של הרמב״ם, ליהודי תימן. הוא כותב להם, כי היהודי תימן נאנסו להתאסלם, ואז הוא כותב להם, בעצם הוא מבהיר שם, שהאסלאם, בניגוד לנצרות, היא לא דת של הקוב, ולכן אפשר לעבור... לא דת אלילית. היא לא דת אלילית, ולכן אתה יכול לעשות את הסיבוב ולחזור, ושמעו, מה שלא נגיד פה על הרמב״ם, זה לא יספק, הוא בהחלט הפילוסוף היהודי, אם אנחנו מדברים על פילוסופים יהודים גדולים, אז הראשון שבהם זה כמובן, יש תפילון האלכסנדרוני, הוא באלף מאה שנה קודם לכן, הרמב״ם, שפינוזה כמובן, אבל הרמב״ם הוא היהודי. אייל ברקוביץ'. אייל ברקוביץ'. היא כבר אמרת בעיניי אבל, כן. המשה הכי גדול, משה סיני. ידעתי.